המותג משיק בקבוקים חדשים, אריזות חדשות, כל המותג הופך, בעצם עושה איזושהי מתיחת פנים, וזהו, וכאן אני נכנס לתמונה. בין שלל העיסוקים של רוני דלומי, יש לה עכשיו גם תפקיד נוצץ במיוחד, הפרזנטורית של נקה 7. את זוכרת את עצמך משתמשת בו בתור ילדה? כן, לגמרי, כזה בתור תינוקת בגיגית עם כל הזה, מלא בורות, מלא כסף. ברווז כזה צף. אצלי זה היה מלא לגו, כזה כל ה... כן. מה, היית יותר טומבוי? הייתי הכל מהכל. כן, כאילו לא הייתי גרלי גרלי, אבל לא הייתי טומבוי, הייתי גם וגם. אבל היום את יותר גרלי גרלי. למה? עם כל הכבוד לתואר פרזנטורית, רוני לא שוכחת את המוזיקה, והאלבום השלישי כבר בדרך. הוא מאוד גרובי, הכל שם מאוד זז, ולי היה מאוד חשוב שהשירים, לא רק שתהיה להם תנועה, שהם יגרמו לאנשים לזוז. עכשיו, זה לא אומר שיגרמו לך אולי לרקוד, אלא שזה יניע בך משהו. אני חושבת שזו הפעם הראשונה שכתבתי את כל המילים באלבום, כמעט את כל הלחנים. הכי מתרגשת בעולם. לקריירת המשחק והשירה שלה מתווסף עכשיו גם הטייטל שופטת, בעונה החדשה של בית הספר למוזיקה. לצידה ישבו בפאנל ענקי מוזיקה כמו יורם גאון, שרית חדד וקרן פלס. גרל פאוור. Run the world. זה מאוד חשוב לשמוע דעה של מישהו שהוא צעיר וחי את הדברים העדכניים יותר. כי זה מה שקורה עכשיו, וחייב להיות לזה איזשהו... שמישהו ישמע גם את הקול הזה. היא שחקנית, ואני אשמח לעבוד איתה. ברור שיורם זימה ותק ואהבה, באמת יראת כבוד הזאת הכי הכי גדולה. יש לי דיסקים שלהם בבית, כאילו, מה אני אגיד לידם? הם יגידו לי עליי, כאילו, אני יכולה להיות כמו ילדה, אחת מהילדות מבית ספר למוזיקה. הייתי שם במקום די דומד לא מזמן. אז מה יהיה איתך עם המשחק שלך? מסך ההתעלמות שלו. אפשר להיות זמר טוב בגיל 8? וואו, ממש. אתה לא מאמין עד כמה. אני לא חושבת שאני הייתי זמרת טובה בגיל 8. את לא היית עוברת את התוכנית, את אומרת. לא בטוחה, באמת שלא. אבל אני רואה ילדים בני 8 ואני לא מאמינה. נדב, אתה זוכר איך בשיעור הקודם, בהופעה הקודמת, אתה פחדת קצת לעלות לבמה? זה לא קצת מאיים? זה לא ריאליטי סטנדרט, זה לא ריאליטי, אני לא רואה את זה ככה. זה בית ספר למוזיקה, ילדים באים לחוויה שהיא בסופו של דבר היא חוויה מעצימה. הם באים ללמוד, והם כל הזמן אומרים לי גם, אנחנו כאילו לא רוצים לפקשש, ואני אומרת להם, זה המקום, כאילו, הכל בסדר, אנחנו עובדים ביחד, ואנחנו לא באים להיות מושלמים, אנחנו באים ללמוד. את פוגשת מאחורי הקלעים גם הורים שהם כאלה פושרים? בינתיים לא, אני מודע. כשמישהו לוחץ עליך לעשות משהו, זה לא עובר טוב. הדרך ארוכה ומפותלת. בחנוכה הקרוב תוכלו לפגוש אותה גם על הבמה בתור דורותי בקוסם מארץ סוץ. כמו שאפשר לראות, רוני הולכת בבטחה על קו התפר שבין עולם המבוגרים לעולם הילדים. מבחינתה, זה בדיוק המהלך הנכון. את הבחירות שלי אני עושה לפי מה שמדבר אליי ומה שאני אוהבת לעשות. תומר ריקו של החום אמר שאת מחפשת חומר. מה זה עושה? אני יכולה לעשות סדרה שהיא אופוריה ואלבום שהוא מוזיקה שהיא למבוגרים. ועם זאת, לעשות את גליס ולעשות את הקוסם. את גם ישנה לפעמים? אני אוהבת שיש לי הרבה עבודה ועומס, ואני אוהבת את התחושה של עבודה קשה, וזה לא קשה, כאילו אני נהנית מכל רגע.